לפני המשחק. הכחולים צהובים הם מתל אביב, הלבנים שחורים מהעמק בעפולה. אי אפשר להכניס פה סיכה לאולם הזה. ויאללה כדורסל. כדור ראשון, כדור תל אביבי, כדור בולדווין מקבל את ספנסר וייס מולו. יש בחסימה של ניבו, כהן, למינגו תחת הסף, זה יוצא תמיר בלאק, מסדר את הכתפיים, מרים את הזריקה, שמאלה מדי, החוצה מדי, ריבאונד לבן. שלטון מנהל את ההתקפות של החבורה בלבן, קסיו סטנלי מקבל את הטיפול של בולדווין בפוזיישן הראשון. אז הנה שלטון בסוף שעון, יש כבר 5 שניות לזרוק. הרלינגטון לוקח את החבר'ה שלו לסל, מחזיק את הלאה וטיבו ולקט ריבאונד, מתחיל בצד השני, בלאט. בולדווין מסמן ברחוק, בלאט משתמש בחסימה של ניבו בשביל לתת לו לכדרור אחד, לחדירה ולהליכה לקו העונשין. ג'וש ניבו הופך להיות אחד ההוגנים המרכזיים, אתה יודע, אלי, בדקות... כך נתון, לא כך בדקות, אבל בדקות שהוא משחק נותן את 100% שלו. כך נתון, גיל, ריבאונדר ההתקפה הכי טוב ביורו, 2.8 למשחק, וזה לפעמים מה שאתה רוצה לפעמים לשחקן גבוה, שגם אם לא מוסרים לו, שלא יוריד את הראש, שלא, אתה יודע, לא מסרו לי, אז אני לא קופץ, אני לא יורד מהר להגנה. ג'וש ניבו מאוד מחויב. משחקים נהדרים שלו השנה, גם בקובנה, גם בלא מעט מקומות, וגם שיפר, אתה יודע, לאט לאט גם את אחוז העונשין שלו. כן, 2-2 עכשיו, חתיכת טייטל, להיות מלך הריבאונדים בהתקפה של המפלצות של היורוליג. ספסן על ניבו על העניין הזה. אין ספנסר וייס, עוד אחד שהשתפר מאוד העונה הזאת, עוד כדור לסמית, שקצת נבהל מניבו, והרבה מחתים מניבו. ג'יי כהן, אחת לא טוב על הרגל, אבל... הצליח להגיע להתקפה בזמן וכמו שצריך, לקבל את הכדור, חלק אותו לרפי מנקו. הנה ניבו פלאט, לא הצליח להתעלות על הכדור, מאבד את זה, ובצד השני סטנלי צריך לעשות 2, אולי יחד יצמח. או, זה פאול, מנקו שולח אותו לקו. אתה יודע, יש לפעמים כשאתה עושה פאול אגרסיבי, אתה מרגיש שהוא אגרסיבי, אתה בא מיד להתנצל כדי לרכך גם את השופטים. בוא נראה עד כמה זה היה חמור. זה אגרסיבי, אבל זה על הכדור. פצצה. פצצה. בוא נגיד שיש פצצות כאלה שלעיתים אפשרות מוניטור, אבל השופטים, כמו שכבר אמרתי, נראה לי התרקחו טיפה. סמית בכל מקרה מתרגם את זה לנקודה ראשונה לקבוצה המקומית. זק סמית זה 2-0-3, הגיע תוך כדי תנועה לקבוצה הזאת מבלרוס, אחרי שעבר בלטביה ובגרמניה, בוגר טקסס טק, שזו פרוגרם מכובד ב-NBA. עוד את קאטה שצובד, צרפה בעניין עד עכשיו ב-4 זריקות ומשיך מוצלחות. 2-2. בלאק. ג'יי כהן. מנקו לתמיר, 7 לזרוק. בלאק, נותן את האלכסון. מנקו, יש לו זמן לכבד. בחוץ. שלטון על הריבה. הרלינגטון בצד ימין. צד שמאל וייס. עכשיו הכדור הולך לספנסר. 2 דקות של כדורסל, 2-2, זו התוצאה. וייס ושלטון. הרלינגטון עם ההטייה, עם החדירה, עם ההנזלה. זה הנזלה קלאסית. בולדווין, עוד לא יהיה מלסל בשתי דקות וחצי של כדורסל. עכשיו הוא נותן את המסירה לבלאט. הפוך מהפיק אנד רול, הולך תמיר, נותן את זה למי? ולתוכנות של הפולה. הרלינגטון, 1-1. עושה יפה את הפעולה הזאת. ולקחת ריבאונד התקפה. הגנה טובה מאוד של הפולה שמקבצת פנימה, לא נותנת למכבי תל אביב בפיק אנד רול את ההתעפפויות האלה של ניבו. תגיד, בעולם הזה אפשר לא לקבץ. הכל מקובץ. הכל מקובץ. הכל פה מקובץ. בולדווין! הנה, איזה כיף. רק דיברנו, הפעם נתנו לו את הכדור מעל ההגנה. איזה כיף לגארדים התל אביבים, שהם יודעים שהם רק ירימו לאזור וניבו כבר יתרגם. פשוט כיף. סטנלי. בולדווין בתוך הגופייה שלו, זהו הרלינגטון. מרגיש טוב בתחילת המשחק הרלינגטון, כמה פעולות טובות. וייס עוד לא שחרר זריקה.
עכשיו פשוט בורח לו. וייס הוא יותר קאצ' אנד שוט, ונכון עושה אפולה שהיא הולכת על המצ'אפ של ארלינגטון עם ג'ייק. על הכיף הזה דיברת. הוא אולי בחסימה, אתה מבין, ליבו לא צריך לחסום, לשכנע שהוא חוסם, כי הוא טס אחרי החסימה. אחד מגדולי האתלטים שסיפקו כדורסל בפרוטותינו, ג'וש ליבו, פוטר, לא מצליח לדייק בכלל. מכבי תל אביב על 0-3 מחוץ לקשת, החבר'ה בלבן עוד לא זרקו במרחק. וייס, יופי שקבל לסחיק. מה? אפולה פה. אפולה פה, לא ניוונת, לא נותנת כבוד. עולה ל-8-4. כן, אפולה עשו את הסייד פיק אנד רול, בלי שמכבי תל אביב יכולה להביא עזרה משם, הם העבירו שחקנים לצד שני. בולדווין, מי בו? מנגו, יש לו זמן לכוון. רפי מנגו, בזריקה השנייה, אפולה שלו, ועוד חבלתה. כבר לא יפספס. רפי מנקו ניצל את המשחק, את השבוע האחרון הקודם שמכבי תל אביב בליגה כדי להתבסס קצת ביורוליג. רבע שלישי אדיר שלו נגד מונקו, אבל עוד פעם, שבוע האחרון עוד פעם הוא הלך אחורה, ומי יודע, אולי דווקא המשחק הזה יכול להחזיר אותו בחזרה קצת לרוטציה ביורוליג. בואו נתמחי אותה ממרחק, הזריקה של מנקו הייתה לשתיים. שתיים? אתה יודע למה. פינה פי, אם אתה מעל מידה 40, אתה לא יכול לייצר שלושה, ומנגו הוא יותר מ-40 בנעליים. אז אתה רך שם על הקו. 8-6, מכבי מחפש את שוויון, אולי יתרון. בולדווין מחפש פה את המרחבים, תגיד לו שאין דבר כזה. ניבו. הנה מנגו עם המפת הפנוי, זו כבר שלושה, וזה כבר יתרון ילדים. רפי מנגו בכלל בעונה טובה. אתה יודע, ננצל עד טוב את הדקות שהוא מקבל בשתי המסגרות. בהיעדר הזרים בתחילת העונה, גם במשחקי הליגה קיבל הרבה דקות והחזיר תמורה. ארלינגטון רוצה שלושה. אין לו. הייתה הזריקה הראשונה מחוץ לקשת של אפולה. בחמש דקות וחצי, ושר כהן. הולך לקו העונשין. שמע, כל פעם שמישהו נברח שם מתחת לסל, אני מחזיר בהימה. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. פנינסולה, הזדמנויות אשראי לעסקים. פנינסולה, בבית נדל. ארבע מארבע מכבי תל אביב מהקו, 2-2 ג'יי כהן, תכף ג'ון די ברטולומיאו ייכנס אצל קטש, ספנסר וייס, בדרך כלל לא מהסס להרים את הזריקות הללו. כן, אבל אתה רואה בהתחלה שאפולה סבלנית, היא לא מחפשת את הזריקות אחרי 10 שניות, עוד תנועה בהתקפה, הבעיה שאתה יודע, אתה מגיע לסוף שעון עם מכבי תל אביב, אתה, הנה כמו עכשיו, פעם שזריקה טובה. רדיוס של 3 מטרים בסביבו ארלינגטון, ביד רכה, יש לו. בולדווין מול ספנסר וייס. כן, הוא עושה את עצמו בולדווין לא מעט פעמים במעבר נגדו. ניבו ובלאק, איזה יופי משתפים פעולה. הטיקיטקה הזה שווה ליאפ. כן, ארלינגטון היה חייב להיכנס לקו התנועה של ניבו יותר מוקדם. 13-10 תל אביב. תכף יהיה פה חילוף משולש. אצל קאטאש, ספנסר וייס. כדור מצוין בסמית, הטעיה נהדרת. ספנסר וייס מצוין בעונה, אולי עונת השיא שלו גיל. ריבאונדר, יש לו 7 כדורים חוזרים בממוצע למשחק, החוטף השני הכי טוב בליגה. כן. זהו, זהו, בולדש ונקי. אז ראינו לא מעט משחקי יורוליג שקבוצות מביאות את האזרק, מביאות 2 שחקנים על בולדווין כדי שיבסור, כדי שיקבל יותר קושי בזריקה, ופה אפולה לא הספיקה. רק 2 שחקנים. סליחה, רק 2 שחקנים קולים בטיים בלבן. וייס רוצה להיות השלישי. טוב, לא וייס ככה. פה מכריע. השניים זה ארלינגטון וסמית, 6 נקודות כל אחד. חצי מרחק תביא בלאק. מדויק. חילוף משולש אמרנו תכף עם ריברו, עם סורקין ודי ברטולומיאו. אנחנו פחות מ3 דקות לסיום הרבע הראשון. 5 למכבי.
קאסיו סטנלי עוד לא בא לידי ביטוי, ארלינגטון מרגיש בנוח, אמרנו מתחילת המשחק, בכל פעולה התקפית שלו קורה משהו טוב. בצד השני, הגנה נרדמת, וניבו! וואו! ג'וש ניבו, אתה יודע מה? כל הספסל פה שמכבי תהיה בידינו, אמר, מה זה חשוב אם הוא זורק קולה, רק שלא יימרח על איזה קיר פה, ושיהיה לנו בריא ושלם, הצליח לשים את השתיים, לשחוק את המגע, וגם ללכת. אז חילוף משולש גם בצד השני, בצד של רוי פר. גולדנברג יחד עם אביבי ויוטאק. גולדנברג לא סיים שבוע שעבר נגד הציונה, היה חולה, הוא חוזר. בדרך כלל, תודה, אנחנו רואים את רוי פרל הולך להרכב ישראלי. תעשה מהחילוף המשולש חילוף מרובה, אצל קטש. תכף ליברו ייכנס, אבל בינתיים הוא וב. מה יש לו על הראש? כיפה לריברו? איזה מין... כחול לבן? צבעי הלאום, כן. תכף נראה לכם מה מדובר. יופי של רבע לג'וש ניבו. 8 נקודות יש לו, 4 ריבאונדים. מדויק מכל הטווחים, 3-3 מהקו, מספרים של לפעמים משחק שלם. אחלה ג'וש ניבו, וחסיאל ריברו נכנס. זאת אומרת שחוץ מווייד בולדווין, 4 התחלפו אחרי 7 דקות וחצי. יפה מאוד, אפילו, יפה מאוד. ההגנה נרדמה פה, לא, מכבי לחצה, אבל לא בדיוק לחצה. לא ראינו דאבל אפ על שום מסירה, על שום שחקן שמחזיק את הכדור. 3 מסירות ונועם אביב עם תנועה נהדרת. הנה סופקיס, ריברו נועל, אביני דוחף, פיני רימון שורק. ולאחרונה לתת ברבע הזה, ניתנה. רצת דרך הקווים, ארלינגטון רואה מהר את אביבי שחותר. יופי של מסירה. מכבי תל אביב כל החילופים, לא הייתה מאורגנת בדיוק. סוף, בולדווין. וואב! זריקת חימור. שתי דקות לסיום הרבע הזה, אפולה לגמרי בעניינים, רק במינוס 4, יפרה לבזר עם ספנסר וייס. הולכים לארלינגטון, זה מיסמאץ' מול בולדווין, בפחות מבחינה פיזית. מוציא ללוטאקי, עם החדירה, עם ההשערה, איזו חסימה של וייד, בעבירה. מי השחקן המצטיין של המשחק? ייכנסו לאתר ערוץ הספורט, ותוכלו לזכות בפרס. וולפו אקסי 68, מיד ראשונה, עכשיו בהנחה עד 40,000 שקלים. פטישון? לך להנטר. הנטר. אל תהיה ילד. רואים את המשחק, מזמינים בו. מבצעים משתלמים באפליקציה ג'ו דלק. שווה עצירה. עכשיו באפליקציה. עונה נהדרת לנועם אביבי. הוא מייצר 11 נקודות בממוצע למשחק. 6 כדורים חוזרים. בשביל ביג גיא, 74% מהקו זה האחלה. הידה, תגיד, שבשנים האחרונות הוא עלה ב3 סנטימטרים. באמת? איך עושים את זה? תסביר. לנו זה כבר לא יעזור. אוכלים שמנים? לא, ישן יותר אולי, לא יודע. ישנים אחרי. שותה בירה שחורה. כל מה שעשינו בתיכון בשביל לקבוע. עומד סוף, קשת רכה, מדויק. שתי הקבוצות מחליפות צלים, 4 הפרש. סגור יחסית גבוה ל8 דקות וחצי. קצב טוב. ולוטאטי אחד מול בלאט שחזר במקום בולדווין. קצת תקוע לוטאטי. 6 שניות להתקפה, לא קורה פה עוד כלום. מה שקורה זה מסירה לפינה, מסירה לאביבי, 3 שניות, 2 שניות. ארלינגטון חייב לשחרר, עושה זאת בזמן. ודייק. רק נקודה למכבי תל אביב. רבע הזה הוא רבע צמוד מתחילתו. כולה עכשיו עוברת לאזורית ובצדק. כי יותר מדי קל לה למכבי באישית, אולי באזורית יהיה לה יותר. בלאט, לא מדויק. הזדמנות להפעול על להוביל, ארלינגטון פנוי לעוד שלושה. אין לו. ריבאונד ריברו, אבל זה ברח לו. גולדנברג משתלט. זריקה מהירה, תיתן טו פור וואן ללבנים. לא חייבת להיות מהירה, האמת, תהיה פה טו פור וואן בכל מקרה. גולדנברג, סוף שעון, עכשיו צריך לחשוב זריקה. שוט! טו לייט.
לא אשמתו האמת של אביבי, אתה יודע. לא, נוטטי מסמן לגולדנברג, קיבלת כדור לפינה, שקעת יפה מאוד לפינה, היית צריך לקחת את זה. שתי הקבוצות על 2-12 מחוץ לקשת, גם יחד, ניבודי כדור, 5 משותפים. סביר, בשביל רבע. שתי שניות וחצי הבדל בין השעונים, דיברתו לומאו, יחד עם בלאט, בעמדות 1-2. עכשיו מתחיל לו התרגיל. פיקן רול גבוה עם ריברו, אין פאולים לתת ללבנים, דיבר טולומאו יודע את זה, עולה לחצי מרחק. סוקין, ריברו, ריברו. ויש לנו תוצאת רבע ראשון, רבע צמוד, עם הבדל של פוזיישן אחד בין הקבוצות, בסך הכל 24 מכבי תל אביב, 21 פועל עפולה. רבע ראשון נהדר, יש לנו. ועוד הרבה ספורט בין לבין. ברבע שני כבר יוצא לו לדרך, אם לוטטי מול דיבר טולומאו ואם לא פופלינגר. נועה. עודד קדש מתחיל ומשבח את השחקנים שלו על הגנה. בדקות האחרונות אומר, הכרחנו אותם לסוף שעון בזכות הגנה טובה שלנו. המפתח זה להיות חזקים ואגרסיביים בצבע. וריבאונד, הגנה והתקפה, מרת קבוצתי בפן הזה רוצה קדש. מדבר עודד גם על משחק מהיר. אוקיי, משחק מהיר יש, בהתקפה הזאת לא כל כך, אבל ריברו פנוי מחצי מרחק. קל מדי הזריקות שאפולה נותנת בחצי מרחק למכבי תל אביב, גם מקודם ראינו את אמיר בלאט. במגרש הזה אתה חייב להיות קרוב, אני לא מדבר על העובדה שכשני בו נמצא, אבל הנה מצד שני גם תנועה יפה מאוד מלמעלה למטה של שלטון. כן, נניח יפה את השתיים על תמיר בלאט, בינתיים. היה ונשאר צמוד כאן, דיבר טולומאו, קרוס אובר, חפש את המסירה, מוצא אותה דרך סוקין לבלאט. עכשיו רומן. זה ארוך. מה זה ארוך? צעד צעד וחצי בערך מקו השלוש עם סינגרול על ג'ורג' גרווין. ושם שניים. לגמרי אייסמן. שלטון. אביבי. נוטטי עושה את ה... יפה מאוד. את הקאט הזה. כן, כאילו חסר, אולי שהוא חוסם לפלר ונע יפה מאוד פנימה, כי בסך הכל, מאחר ואפולה נמצאת עכשיו במגרש עם ארלינגטון ואביבי, יש לה ריווח יותר טוב, ובגלל הריווח הזה, גם מקודם שלטון וגם עכשיו נוטטי מגיע לסל, ותראה איזה יופי רומן סורקין, תראה כמה ביטחון יש לו. בוריה לוטטי, אחלה נכס מהספסד של רוי פרל, קשוח, לא מפחד מאף אחד. הביא אנרגיות. כן, שומר מצוין, מהיר, אקספלוסיבי. עכשיו העונשין הוא 73%. יהיה לו מקסימום 50 אם ידייק בזריקה הבאה. בין 24 מהנוער של אפולה, שיחק ברמת גן. 1-2. 4-5 מכבי תל אביב, כדור ברב. סורקין, ווב, בלאט, דיבר טולומאו וריברו שרוצה הוא לקבל את הכדור, שניים עליו הוא רוצה את סורקין בתוך הצבע. תרגיל המפורסם נגד אזורית, שבזמנו וויג'יץ' ובסטון עשו את זה, אז עכשיו ריברו עם התנועה הנהדרת של סורקין פנימה. סורקין כקטש בחודש האחרון נותן לו שחק בעמדה מספר 4. גולדברג, יש לו את השלשה. מה שהוא לא לקח מקודם, לקח עכשיו. גולדנברג, כמובן. גולדנברג. שלשה שנייה של הקבוצה שלו. 3 הפרש, הופכות ל6. עם דיבר טולומאו, עם הכתפיים המיושרות. והתוצאה בהתאם. גולדנברג עכשיו מקבל את סורקין. אביבי, יופי של כדור ויופי של טאץ'. אתה אומר גבה בשנים האחרונות, ואני אומר גובה, אני משחק למשחק. ממש ככה. סוקין רואה אותו מולו וזורק מעליו, אבל לא מדויק. תכף אתם יוספים להיכנס אצל קטש, כי הבריחה מצופת לא קורית. מה שכן קורה, זה גולדנברג שהולך לקו העונשין. ואפולה צריכה להבין מזה שהיא צריכה לשחק הרבה יותר על מעבר. להגיע לסוף שעון עם מכבי תל אביב זה לא הכי נכון מבחינתה. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. נאוטיקה, inspired by
11. שופרסל ממשיכה לתמוך בתוצרת ישראלית ומזמינה אתכם להוסיף מוצרים כחול לבן לסל. מוכנים? היקון, אלדן. רכבים החל מ-25,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. גם בתקופה זו, טוב שיש מגדל אתכם ומאחוריכם. שתיים הפרש. לא ראינו יותר, הרבה יותר מזה במהלך המשחק עד עכשיו. קרדיט לאחולה כמובן, לא נבלת, לא מפחדת, אבל עשה עבירה. מטר 88 רשום, שלטון, רשום. נראה קצת פחות, גם עובדה שעמדתי לידו. שרמת את הנעליים, גיל. עמדתי לידו לפני כן, ואני קצת יותר גבוה. או ביותר מהסנטימטרים המדוברים, השמונה, בין לבנו. לא חשוב, בינתיים, מה שחשוב זה שמכבי תל אביב לא מצליחה לייצר מומנטום. אולי דרך ההתקפה הזאת, סוף שעון, בולדווין שחזר לשחק, נותן כדור לסוקין. עבירת מגן, סוקין הולך לקו העונשין. עד עכשיו אחוזים טובים לשתי הקבוצות מהטווח הזה, החטאה אחת בלבד יש מ-13 זריקות משותפות, החטאה היא של אפולה. סורקין עשה עכשיו את המעבר לעמדה מספר 5, ו... תנועה שלו אחרי הפיק אנד רול היא נהדרת, רק לפעמים, אתה יודע, הוא גם צריך לדעת לעצור, כי אתה יודע, לפעמים יש שומרים יותר גבוהים שיחסמו אותו. רוי פרל בין ה-46, ממשיך מהעונה שעברה, גם בעונה הזאת, היה עוזר בהפועל אפולה 3 שנים, ואז מאמן ראשי, ואז מגדל העמק, ושוב פעם אפולה, וקריית מוצקי, בקיצור, אוהב פה את הצפון. עד עכשיו מייצר עונה לא רעה בכלל לאפולה, העולה החדשה, נזכיר לכם, יחד עם מכבי רוני רמת גן, שתי הקבוצות הללו, עושות את שלהם. בעונה הזו עד כה. גם סורקין עושה את שלו מן הקו, 7 דקות להפסקה, שוב אנחנו ב-4 הפרש תל אביבי. והנה אביבי. קאסיו סטנלי ללא נקודות. כמעט ללא זריקות. ככה זה אחת וזהו. ספנסר וייס, מטר מחוץ לקשת. באולם הזה יודע את המלאכה, בטח בעונה הזאת, וזה רק נקודה למכבי. בודווין, פיק אנד רול עם סורקין. מגיע עד אתה בא, אתה פלוטר, מתגלגל לו החוצה. הזדמנות לאפולה להוביל, עם ספנסר וייס. עם שלטון לג'לון, שלטון! 4 מ-9 מחוץ לקשת אפולה. שחקנים של 13% מהשלוש קולים פה היום, אם זה שלטון, אם זה גודנברג. כמו שאתה אמרת, גיל, במגרש הזה, הטבעות, לא מדי. שלושה נהדרת גם בצד השני, זה וויב שמתחיל להתחמם עכשיו והיתרון חוזר לו לתל אביב. 5-5-5 להפסקה, עבירה עד קאסיו סטנלי, שם עליו שתי ידיים אנטוניוס קליבלנד. והנה עוד חילוף אצל קטש, ניבו חוזר. תסתכל על בולדווין, תסתכל על בולדווין, המהלך הזה מסביר מה קורה השנה איתו, לא, שנה שעברה רשמנו מאוד מהיכולת ההגנתית שלו, שנה כל כך הרבה פעמים, גם עוברים אותו, גם קולים מעליו. 4 שלשות לאפולה, 4 שחקנים שונים. לשע, מתמודד ראשון, היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. רואים את המשחק, מזמינים וולט. והמנצח על פי בעלי המקצוע, דודה שמש של חומגן. חומגן. אקספנג מגיעה לישראל ולוקחת את החשמלית לעידן הבא. אקספנג. מהפכת המחירים של עלם. עשרות מוצרים במחירים הזולים בישראל, בהתחייבות.
ביקשו שאסביר בשש שניות למה לעזוב סוכן ולעבור לביטוח ישיר. אפשר בשנייה. יותר ביטוח בפחות כסף. קולומביה, cold outside, gold inside. השמועה אומרת שהאולם פה קטן, ולכן החצי הוא יותר קרוב ממגרשים אחרים, אבל הילד הזה, הוא את המג'יק מומנט שלו, רחש גם רחש עם הזריקה הזו עם הלוח, והיציאה מפסק הזמן מניבה איבוד כדור של אביבי בחסימה. מה, פולה עומד יפה מאוד במפתח, אביבי זה שלישית כבר? כן. ולכן כנראה יראה את 5 דקות ו-50 שניות שנותרו עד ההפסקה מהספסל, חוזר סמית במקומו. ביבי היה מאוד משמעותי להתקפה, יצר ריווח טוב, גם לחיתוכים. ושוב הפעולה באזורית, 1-1-3. בולדווין מנצל את זה בשביל להגיע למטר וחצי מהטבעת. בולדווין גם גבוה. בולדווין גם גבוה, מגיע לאמצע הצבע, ניטור אדיר יש לו. זה מה שנקרא הסוויט ספוט שלו. כל אירופה יודעת את זה כבר כמה שנים. מכבי שהייתה במינוס 2, עכשיו היא פלוס 3. וגולדנברג תקוע, משתף את עצמי. פייס לשלשה, לא מדויק. וואב, יותר גבוה מכולם, והנה שחקן פנוי וריבו. פעם לא. מסירה משתנית, והיא... יכול לפוס את הכדור הזה. כן, היה פשוט חושב תפיסה, היה גם תופס. במקום זה הוא חשב... כדורף. כדורגל, כדורף, כדור משהו. רפי מנקו חוזר. קטש בעיקר מחלק את הדקות בחצי הזה. 5 למנקו. בינתיים הגבוהים של מכבי תל אביב, 17 נקודות משותפות לסונקין ולניבו. אז הנה ג'וש. זה הולך לבולדווין. מנקו בפינה, צריך לשים לב לנעליים שם, שלא יצאו החוצה. ניבו מול וייס, וייס חיכה לעזרה. כן, איפה עזרה, וואו. מגיע, מגיע, וואו. עם הניצה הראשונה של הערב בצד הכחול. עד עכשיו הפעולה, אתה יודע, גם לא איבדה כדורים, גם ריבאונד, ההגנה שלה היה טוב מאוד, אבל זה שני הדברים שהיא חייבת למנוע מול מכבי תל אביב הזאת. גולדנברג חודר על שני חולים, בקלות, ביד שמאל. מכבי בהגנה לא קיימת. מה, אם גולדנברג הולך ככה ועוד עם היד החלשה שלו? עזוב, ספגה 39 נקודות ב-15 דקות. וואו! וואב עם סליפה שנייה במרחק. יופי של משחק יש לוואב עם 8 נקודות ו3 כדורים חוזרים. 6 הפרש תל אביב. גולדנברג לספנסר וייס שמוסר דווקא לאנטוניוס קליבלנד. ומהר עכשיו יש לו את בולדווין. שואל את הנושא עבירה. סטנלי לא היה מרוכז, הוא היה צריך לשקוע לפינה, לקבל את הכדור מספנסר וייס. אבל גם, אתה יודע, גם קליבלנד היה צריך לשחרר את הכדור מהר. וואב! זה מה שרצו מוואב כשהחתימו אותו במכבי תל אביב, את הסטרץ' פורוורד. כן, אבל הוא לא גיל, בוא נקרא לילד בשמו. לא בדיוק ארבע שמכבי תל אביב היה משדרג אותה. היו ארבעים הרבה הרבה יותר טובים כמו שאנחנו רואים בשוק. ג'מי מונקה נותן עונה אדירה בבסקוניה. קבוקלו שהוא 5, 4, 4.25, איך שאתה רוצה לקרוא לזה. אחת הסיבות גם שאתה יודע, לא מעט שחקנים חדשים לא נכנסו לקבוצה, זה גם באוגר שלא היה משחקי ליגה. משחקי ליגה האלה יכולים לתת לכל מיני שחקנים להיכנס לעניינים, דקות משחק, כי ביורו ליגמה הם מקבלים את הפה 4 דקות, פה 6 דקות, פה לפעמים 12. כן, משחק ליגה רביעי בסך הכל של מכבי תל אביב, הראשון עם מרבית הזרים למעשה כולם, חוץ מ... לורנזו בראון שקצת פצוע ובונזי קולסון שקצת סיבות אישיות לא בארץ בכלל. אחד הדברים שאני תמע אליהם גיל, זה איך מכבי תל אביב תשחק עכשיו 24 משחקי ליגה מהיום עד תחילת מאי. כן. כאשר פגרת נבחרת החליטו שלא יהיה משחקים, יש גם גביע באמצע, כל מיני שלב מוקדם, שלב כזה, שלב אחר. אז יש לה את אולימפיאקוס בפיראוס ביום חמישי, אחרי זה הדרבי, אחרי זה את קריית אתא, את הארח. ובולדווין הולך לקו כי אין עבירות לתת בלבן. הרבה כבוד
לאפולה. אבל לוח התוצאות כבר 9 למכבי. אין לה, להפועל אפולה אין 5, הם מחפשים הרי מחליף לסמית, אבל אתה יודע, שוק כל כך קשה. הוא משתדל בהגנה, אבל אתה רואה, היה לו פעמיים הזדמנויות לסיים מתפרצת, לסיים כדורים. וגם בדרך לספוק פה איזה 60 במחצית. כן. וזה אף פעם לא סיפטי, לוטטי להרליקטון, מול ניבו, לא מייצר נקודות, והנה הוא אבל הריבה, הוא יוצא קדימה עכשיו. בולדווין מחפש משהו במעבר, לא כל כך מצא, שחק תרגיל ארוך. כולם מפנים לו לאחד על אחד, העזרה עורבת, בולדווין לבד. בולדווין לבד. ובלי שנרגיש, וייד בולדווין הרביעי עם 8 נקודות ו5 אסיסטים ללא איבוד כדור עד עכשיו המצטיין השקט של המשחק הזה. תכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. טוטו, למען הספורט בישראל. והתמורה הטובה ביותר למחיר? נכון, גם פנדור. לא פלא שהיא גם המועדפת ביותר בישראל. קיה סלטוס, דגמי 2024. עכשיו באולמות התצוגה. הצטרפו לליגת הכוכבים, משחק הפנטזי החדש של ליגת ווינרסל. מוכנים? היקון אלדן. רכבים החל מ-25,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. מקום שישי ביורוליג במכבי תל אביב מול מקום שביעי ביורוליג אולימפיאקוס פיראוס, הבדל של ניצחון אחד לטובת הצהובים, זה הסיפור, ניצחון של היוונים, משווה את המאזן בין השתיים. זה לא רק זה גיל, אולימפיאקוס ניצחו בסיבוב הראשון, בדיוק, אז אם היא תנצח. הניצחון תל אביבי יפתח כאן איזשהו מרווח בין יריבה פוטנציאלית על מיקום בשמינייה הגדולה. שישייה. שישייה הגדולה, אנחנו מוצאים את הפלייל ככה החוצה. אז יהיה מאוד מעניין לעקוב. בולדווין בינתיים השתלט פה על המשחק בשקט ושם את הקבוצה שלו בפלוס 11 נאה בשלב הזה של ההתמודדות. ספנסר וייס, תכף אנחנו איתך נועה פופלינגר לעדכון, כשיש עוד 7 שניות להתקפה בלבן, לוטטי פשוט מאבד את הכדור ואת הראש. נועה, רועי פרל אומר, הפסקנו לשחק בצורה אגרסיבית, וזה נתן להם את הריצה שראינו עכשיו. אנחנו עם 50 נקודות, כסף של 60 במחצית, זה לא טוב, 60 כמובן שאנחנו מקבלים. שימו לב לגארדים של מכבי, לא לאפשר להם לנוע בכדור חופשיות בצבע. קבי קבי. בינתיים, בלאט חזר, יורפי לרפי מנקו. פשוט כדור אדיר. השטף של מכבי בהתקפה זה דבר שפשוט כיף לראות, כולם זזים, הכדור זז, ובסיטואציה הזאת אפולה פשוט עומדים על המקום, והבעיה של אפולה בעיקר בהתקפה, ברגע שאביבי יצא, נעלם לה הריווח. וגם ההגנה של מכבי התעדקה, היא משאירה את הלבנים ה-39 כבר דקות ארוכות. רעה מאוד, ראית את זה מפה. כן, והנה ניסיון במעבר ללכת אולי לניקו, לפנימה או לוובלה, 3! ג'יימס וויב, 11 נקודות, 3 מ-4 מחוץ לקשת, ואתה יודע, פוף, וצ'יק, 16 הפרש, 16. פסק זמן של פרל לפני שהעסק התפרק לו, עוד לפני השריקה להפסקה. וויב, רק רשת. השחקן המצטיין של המשחק. היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. הגיע הזמן לחילוף? נבחרת הכוכבים של כל הבלטיידים מחכה לכם. יש אולד ויש אולד של סמסה, בחוויה הצפייה שעוד לא הכרתם. סמסה. גלי, צועדים ביחד, איתכם ולמענכם. גלי. ג'יימס וויב הוא כבר בן 30. בעונה שעברה הכרנו אותו דרך ולנסיה, לפני כן במורסיה ובלריסה היוונית. שחק קצת ב-NBA, שחק בברוקלין נטס, כמה וכמה משחקים ב-2017-2018, אתלט גדול, זה בטוח. יד ממרחק, זה באולם המקומי כאן. ראינו כבר 3 פעמים.
כן, תשמע, מבין כל שחקני הפנים של מכבי תל אביב בעמדות 3 עד 5, כולל בונזי קולסון שכרגע בבלגרד, אז לווב יש את היד הכי יציבה, הכי טובה, רק אתה יודע, הוא צריך דקות, צריך ביטחון. היום גם נותנים לו לא מטר, נותנים לו דונם לזרוק. כן, בינתיים מוכיח את עצמו יפה. נועה, מה את שמעת בפסק הזמן? אז רועי פרל אומר, אנחנו לא משחקים פה מול קבוצה מהליגה הלאומית, אנחנו משחקים פה מול מכבי תל אביב, אסור לנו לאבד ריכוז לרגע. איבדתם את הראש בדקות האחרונות, אני רוצה שנשחק כדורסל פשוט, תשחקו ברוגע ולהפעיל את הגבוהים בצורה טובה יותר בצבע. תודה, בינתיים. וואו. תשמע, דיברתי עם אנשי מכבי תל אביב לפני המשחק, מי ומה מטריד אותם. מסתכלים על הנתונים של סמית, בטח על נתוני הגוף, ואמרו, האתלטיות שלו יכולה לעשות לנו בלגן, ועד עכשיו אנחנו רואים כמה וכמה פעולות כאלה מהבחור הזה. כאמור, 2-0-3, קופץ לשמיים, ארוך, ועד עכשיו מייצר משחק לא רע בכלל. משחק של 8 נקודות עם 4-4 מקו העונשין, שני ריבאונדים גם. 3-3 מהקו, סליחה. הבעיה של סמית שאתה יודע שיחסית לעמדה שהוא משחק בה הוא שנקרא רך מדי, עוד שהוא מנסה בהגנה, מנסה להיות קשוח, ראינו את זה נגד נס ציונה מחצית שנייה טובה, אבל אם לעפולה יהיה 5 במצאי, הבעיה שכל הליגה פה מחפשת זרים. דקה וחצי להפסקה, איבוד כדור כחול. סוף סוף עפולה גרמה לרפי מנקו, אתה יודע, לקלעי של מכבי תל אביב, אתה יודע, להוריד כדור לרצפה ולא לקלוע ישר. ג'ונס ביטר על זריקה מהירה, מעדיף את גולדנברג מול ריברו. מה זה? סייסטף? לא. יאללה! היי, זה גולדנברג, איזה ביטחון בזריקה. שלושה שנייה של גולדנברג, חמישית של הקבוצה שלו ב-42%. ריברו מתחת לסל, מחפיא בקלות את הלאה הראשון, שם בקלות את הלאה השני. ושוב, מקפיץ את ההפרש ל-14, דיברנו על 60 שמכבי תל אביב תקלה כאן במחצית. אנחנו לגמרי שם עם העניין הזה. גולדנברג מול בלאט, מרגיש בנוח לעשות עליו את הפוסט-אפ, לעשות עליו את הסיבוב. בלאט עושה את הפאול שאין לתת. לפני 40 שנה מכבי תל אביב קלה פה 120, אבל זה אחרי 3 הערכות. כן, רוצה להזכיר משכחות. אז היא באמצע הדרך. כן, סיפור גדול על המשחק הזה, רק תספר את הסיפור שלך. זה הניצחון היחיד של עפולה על מכבי תל אביב, זה היה בפברואר 1984. אבל זה היה במזרח, זה לא היה פה. נכון, לאחר לא פחות משלוש הערכות, זה נגמר 121-120. סל ניצחון של דורון שפע, האגדי. קארל נברסון, האגדי אולי לא פחות, מצטיין עם 44 נקודות בקריירה, לצד 13 ריבאונדים, כולל הסל שקפה את ההערכה הראשונה. אבל אחד הסיפורים הגדולים, גיל, הביא לנו א' סמך האגדי, יוסי הררי האגדי, אימן את עפולה. אחרי המשחק הלכו לארוחה, הוא בא הביתה, אומר לי, אשתו, ניצחנו את מכבי, אשתו אומרת לו, אבל איפה הילד? מרוב השמחה, מרוב הזה הוא שרח את הילד באולם. אוי אוי אוי. יוסי הררי שנתיים אחרי זה, שנתיים אחרי זה מוביל את אליצור נתניה, אתה זוכר את העונה הקסומה של אליצור נתניה, שהסתיימה בגמר פלייאוף אדיר מול מכבי תל אביב. רמי האל, העורך שלנו, אומר לי באוזן על הסיפורים האלה, לא, למי זה לא, לא קרה? אם אורי סביר אומר לך את זה, למי? היה לא. ועוד היה. לא, למי זה לא קרה? ששכחת את הילד. למי זה לא קרה? ששכחת את הילד. 8 שניות אחרונות של מחצית, האם ההפרש יורד לו ל-10 או ל-9? יוכל לרדת ל-9. אם... סליחה, ל-10, אם ידייק גולדנברג בקו העונשין. שתי זריקות בזכותו. אנטוניוס קליבלנד ייכנס ל-4 שניות פסיק 2 אצל מכבי תל אביב, ואנחנו נזכיר לכם מה יש במחצית. אנחנו עם קפיצה למשחק בין קריית האתר ונרצליה, גם זה קורה היום במסגרת ליגה טווינרסל. פועל חולון מול אוסטנד, במשחק על עונה שלמה ב-BCL, נדבר גם על זה. ואי אפשר לברוח מהמציאות שבחוץ, שחקני מכבי תל אביב ביקרו בכיכר החטופים אתמול,
במסגרת ציון 100 ימים לשבת הנוראית ההיא. 10 הפרש, מספיק זמן למכבי תל אביב בכל זאת להגיע ל-60 נקודות. אם די ברטולומיאו ל-3 לא מדויק. 10 הפרש, 57-47, סקור גבוה, לא מעט איכויות ראינו מלא מעט שחקנים, ויהיה לנו מעניין פה גם במחצית השנייה. רועי פרל אומר לנו לפני החצי השני, אנחנו מחבקים יותר מדי מכבי תל אביב, יותר מדי זריקות קלות אפשרנו להם בחצי הזה. מדבר בעיקר לשמור טוב יותר ולשחק משחק רגוע בהתקפה ולהיכנס להתקפה, לתרגיל, יותר במהירות. מנגד, במכבי מדברים איתנו, ניחשתם נכון, אומרים אנחנו חייבים להרים את ההגנה, בעיקר הגנת האחד על אחד. ג'ונדי מקבל טיפול קצר בקרסול בזמן החצי הזה לאחר מכבי, ושעה שקיבל הוא יוכל להמשיך. תודה תודה, מכבי תל אביב פותחת עם קליבלנד בחמישייה, מה שלא קרה בתחילת המשחק, גם עם ווב שלא פתח אז. זה אומר שבולדווין וג'יי כהן נחים, וכבר יש נקודות ראשונות של קליבלנד. קסיוס סטנלי בשעה טובה ומוצלחת, נקודות ראשונות במשחק הזה אחרי מחצית וקצת. אין, אבל אתה לא יכול לתת למכבי תל אביב לרוץ. גם צריך להשתמש בעבירות, גם להיות יותר אגרסיבי, גם אתה יודע, אולי לעטוף שניים את השחקן הזה שפורץ כדי שימסור. ועוד אחרי סל, אתה יודע. ארלינגטון! בלתי ספורטיבית. אוקיי. מה אתה אומר? אתה יודע או שאתה לא יודע? יחזירו על הרבע הראשון שהיה שם אולי בלתי ספורטיבית של מנקו על סמית. אני אומר שאני לא יודע קלאסי. לא בטוח. לא, אני הולך לקלאסי, לא בטוח זה הבנדות של הלא יודע. לא בטוח. לארליקטון אותו זה לא מעניין, הולך לקו, שתי זריקות. גם הוא, מרסלס ארלינגטון, לא פתח את העונה באפולה, אבל בצוק המלחמה הגיע 2 מטרים, בין 24, שחק בסיינט ג'ונס ובסן דיאגו. אחלה סן דיאגו. וישר לאפולה, אחת משתיים. 11 נקודות, 4 ריבאונדים. 50% מהשדה קסיוס. מרסלס עוד כדור לאפולה בניסיון שוב להגיע ל-10 הפרש, אולי אפילו להוריד ל-9 עם שלשה. ארלינגטון מול ווב, הנה השלשה עליה דיברתי. אז מרצ'ינו לא קולע, השלשות הוא מכביר היום, יפה. יש לו יותר נקודות מלכל אחד אחר על הפרקט. 14 והפרש הוא חצי ספרתי. ווב בלאט במד פנוי לווב, לא הפעם, שלטון בכדור חוזר, פנסר וייס בצד מול, עכשיו מקבל את הכדור, עכשיו חוזר, מוציא את זה לקסיוס סטנלי לג'לאט, שלטון על הריבאונד, שוב סטנלי, הפעם נכנס, ונפתח לו המשחק מחדש, שיש הפרש, 7 נקודות רצופות של הקבוצה בלבן, והיא מתקפקת לגמרי, גם הקהל מתעורר, בלאט עם השפיגה הזאת. מדויק. מה, תמיר בלאט אחד הקלעים היותר טובים שיש ביורוליג. הוא בעשרת הקלעים שחקן שקולע כמעט 2.5 שלשות כל משחק. תוסיף לו 7 אסיסטים במשחק הזה. 7. זה מספר. שלשות, שתי הקבוצות לקחו 15 זריקות בדיוק. הקבוצה בלבן קלעה 7 כאלה. הכפולים 6. 2 מהן של בלאט. הנה בייס. חד של בלאט. סמית מול ניבו. ניבו יורד נמוך. סמית לוקח אותו עם הגב לסל. עולה גבוה. בייבי הוק לקח את ניבו לאמצע הצבע בקלילות. בלאט רוצה עוד שלושה. יש לו אותה. מקבל את המבטים, תמיר בלאט. הולך ימינה, הולך שמאלה, תמיר בלאט פשוט נהדר. ראינו את זה גם בשתי השלשות שלו נגד פרטיזן בסוף הרבע השני. שלטון מרוויח את הכדור הרבות. ולוקח עוד אחד. לא מאמין לך. ועושה את הלא עושה.
זה לא ראיתי דבר כזה. תשמע, השחקן נמוך בקבוצה שלו, וכל היה לוקח שני ריבאונדים ומחטיא שני לאפים כלילים. הטבעה התקפיתית שם בצד שמאל. תמיד לאט, לא רחוק מדאבל דאבל. יש לו 8 נקודות, 7 אסיסטים. ושוב חוזר לו להפרש ל-10. סורקין נכנס במקומו של ווב. 11 לווב. אחוזים טובים. אחוזים טובים זה 3-5 ל-3, ו-4-6 ל-2. קליבלנד, פייד אווי, לא טוב. סמית על הריבאונד. שילטון ממהר. ארינגטון. לוקח את הרגליים הטריות של סורקין לסל, אבל לא מצליח לעשות נקודות. מנקו בצד השני משתלט. ובלאט יבוא לעשות סדר. פיק אנד רול עם ניבו, מעיף לו את זה. איזה כדור, אתה יודע, כל כך מחושב וכל כך מדויק. אבל ברגע שניבו עושה את הפיק אנד רול הזה, ואתה יודע, הוא יוצא כל כך מהר, שחקן בוויק סייד חייב להיכנס לקו התנועה. אני לא יודע כמה זה יעזור, אבל אתה לא יכול לאפשר שאתה יודע, ניבו ישייט בצורה כזאת לאליופים. והנה קליבלנד. גם הוא רוצה לאף. יש לו. 6 נקודות לקליבלנד בפתיחת הרבע הזה, מקפיץ את ההפרש ל-14. כבר מגיע למספרים שלו מבחינת הממוצע. מה זה מגיע? לא משחקים בליגה, אתה יודע, אבל אלה המספרים. גם ביורוליג. ארינגטון! נזיל! מה זה נזיל? זה נזל! זאת הכנחת, אתה יודע, במילון הווידאו. של להנזיל כדור ממרחק זה זה. כמה קפיצות היו פה, איזה ארבע? יופי של משחק למצל את ארינגטון, 17 נקודות, 3-5. הנה שוב ניבו יוצא, שוב, כן, אבל הפעם, פעם ארינגטון הגיע, וגם כי ניבו פשוט טס אחרי החסימה, הוא לא נשאר אפילו לשנייה. קודם כל תראה, אליו מוצא. תסתכל על ג'וש ניבו, איך הוא יוצא אחרי החסימה, תראה, אופ, אופ, טק, כבר בפנים, מוכן להמראה. לא ממש חסם אפילו, זה היה מין, נכון? לא היה מגע אפילו. אבל בקפאים, תשמע, הוא מסתכל על הטבק למעלה. 11 פרש, תראה. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. פרטנר מחזקת את החיבור בין כולם. פרטנר 5G, חוויית גלישה בעוצמה שלא הכרתם. הפועל, מכבי, פמפי, הדלקן שחוסך לכולם זמן וכסף. פם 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 פמפי. קולומביה, קולד אאוטסייד, גולד אינסייד. אני יודעת מה אתה צריך, אני תמיד כל האדמור סתכל. לובינסקי טרייד אנד ליס. טמבור, מתחייבת לתרום צבע לשיפור מרחבי הילדים בעוטף ישראל. מחזירים צבע לילדים. טמבור. יש! פעם ישראל עוברת. לאלקטרה אינברטל. אינברטל! כן, מרסלו סלרינגטון הוא רוקי באירופה, הגיע מהג'י ליג, ואתה יודע מה, לליגה שלנו זה כל מה שאתה מחפש מארבע, שחקן שגם יקלע בפנים וגם בחוץ, אתה יודע, יפתח את ההגנה עם שלשות, יש לו מעל 40%, גם עושה את זה מכדרור, מנצל היום איזה שמכבי תל אביב לא בדיוק מתמקדת בו, נותנת לו להרים את הזריקות, במגרש הזה אם אתה נותן לזרוק, אהלן וסהלן. כן, יש לנו סקור מאוד גבוה בשביל 25 דקות, קצת פחות אפילו של כדורסל. אנחנו תכף נתעדכן מהספסלים החדש, לא לפני שהתקפה תל אביבית תסתיים, או שתעצר בעבירה של שלטון. נועה, מה את שומעת? אז גיל, ממש כמו שאתה אמרת, דיברת על סקור גבוה, אז גם רוי פרל אומר, אנחנו שוב לא עושים כלום בהגנה. אנחנו משחקים ברמה נמוכה מאוד מאוד, אתם לא מאמינים, צורח פרל, השחקנים שלו, תתחילו להאמין. ושוב, את המוקד תופסים הגארדים של מכבי תל אביב, אומר פרל, תצמדו אליהם, הגנת אחד על אחד טובה יותר עליהם. תודה, תודה. כן, אין פה איזושהי בריחה, מכבי תל אביב עוד לא משתלטת לגמרי על המשחק הזה, היא מובילה ביתרון נינוח, אבל לא נינוח מספיק. בשביל לטייל פה, סוף שעון.
איזו עבירה על טיבו טולומאו, 3 שניות בסוף ה-24. שלטון עם העבירה השלישית הקבוצתית של הפולה. באולם הזה יש כ-800 מקומות ישיבה, יש כאן קצת יותר אנשים. תקשיב, גיל, היינו פה כבר לא מעט השנה, בכל המשחקים ביחד אין כמות קהל כמו שיש היום, לא, היום אין פה כיסא פנוי. גם במרפסות יש. עומדים, משקיפים פה מהחלונות. אין פה מקום להכניס סיכה. בולדווין מגיע ללאפ, אבל יד השמאל שלו לא מדויקת בלוח. ולוטטי מנצל משהו במעבר בשביל להגיע ללאפ, עד סופי. עבר אותו והכל, והנה בצד השני, קלימלן! עם ה-no-look assist של בולדווין. לאן אתה הולך? שואל אותו רוי בל. לוטטי חוצפה, מה אגיד לך? הוא חשב שהוא יכול לעשות סל על סורקין, אבל סורקין צריך להזכיר לו. מקום שביעי. הנה, דיברת לא אומר בחטיפה, לא יפגיע. כן, לא, עזוב את הנתונים האלה. סורקין לפעמים, כשיש מישהו נמוך ממנו עובר אותו, נותן לו את התחושה שהוא כבר עבר אותו והוא בדרך ללאפ. והנה מכבי, וצ' קטן, פלוס 15. רוי פרל חייב... טוויסט בעלילה. כן, נתן בראש ללוטטי, בוא נראה אם זה נמשך. On offense, Ian Lee, you're on the wing. Next offense, play the five side all the way, all the way. Let's go. רוי פרל מהיר ללוטטי, תראה, לוטטי חשב שהוא קולע פה, אבל צריך לזכור, רומן סורקין מדורג שביעי ביורוליג בחוסמים, גיל, והיורוליג זה אחרי טאברס ואחרי בונסן פורה, רוי עומר סורקין לא רחוק מהם עם כמעט חסימה אחת למשחק. יפה. ועכשיו מנסה לעבור לאזורי, קצת, אתה יודע, להעט את מכבי תל אביב, כי באמת, מכבי תל אביב בקצב, אמרנו, של 120 נקודות, אבל לא אחרי שלוש הרחות, אחרי משחק שלם. ודאסטון, ודסלי, לא חסרים חוסמים גדולים ביורוליג. קייל היינס וכולי. ומוסטף הפעל. וכל הפעלים של העולם. כן. אגב, פעל, מילוטינו ו... ארלינגטון, קצר! והוא גם נוגע אחרון. מי שחסר פה אלי, לא יעזור כלום, זה קאסי סטנלי. כן. לא קיים, לא מורגש, הוא על הפרקט, הוא רץ הלא חזור, לא מעורב בהתקפות הלבנות. הוא היה צריך היום להיות הננלי של... הרי יש להם אותם מדהים כמו פרטיזן, לא? הלבנים. מה שכן, האווירה בסטאר קרנה כמו באווירה באפולה. ממש. אין כיסא פנוי. יש בולדווין. מסירה רעה, סמית קורא אותה, גולדנברג, מחביצים לו שניים. אחד מהם זה ג'ון די שאומר ללייבוביץ', תפסת אותי. דימו טולומאו, 5 נקודות, ב-10 דקות כמעט. לוטטי. מי פנוי? אף אחד. חצי התקפה ולא קרה כלום. שני שליש התקפה ולא קרה כלום. קאסי סטנלי רואה את השון היסודה הוא הצד השני, כתוב עליו 5, אז הוא חודר. הגיע עד הטבעת! וואי! הלך על ההיילייט מול ריברו, אבל הכדור ברח לו. בצד השני הוא מספיק להגיע להגנה ולשמור על בולדווין. סורקין, הנה בולדווין עכשיו חופשי ומאושר. אבל לא מדייק, ריברו! מאבד, נכון. סורקין, אבל... ריברו אומר לעוד קאטאש... קח צ'אלנג'. עוד צ'אלנג' על זה, קאטאש אומר לו... יש לי רק אחד ביורוליג. יש לי רק אחד בליגה. בליגה, ביורוליג יש שניים, עד הדקה 38-1. ומאז עוד אחד, אז הנה. עוד הולך עם השחקן שלו, הוא מבקש צ'אלנג'. אוקיי. שריקה על הפרקט, כדור לבן. מי אלוף הצ'אלנג'ים של השנה כשחקן והצליח לו? שמבקש מהמאמן שלו מקבל ומצליח? כן. בליגה? כן. אין כזאת רובריקה אפילו לא אצל סביר. ממש. לוטן אמסלם, יש לו 2-2. וואלה.
טוב, מפה יהיה לנו קשה לראות מנגח, אבל למרות שהתחושה היא של ריברו. בוא נראה מכאן. מתחת לסל. לא, אי אפשר לראות ממנה, אני רוצה עוד פעם את המצלמה למעלה. שאלה אם הוא לא נגע, לא, כרגע. רגל לבנה נגע, זאת אומרת שהכדור כחול, הייתה לנו זריקה לסל, זאת אומרת שזה 14 שניות, כדור כחול למטה, אנחנו הופכים את ההחלטה. צ'אלנג' שצולח ושמח את המצ'אלנג' בשלושה של מנקו הייתה משמחת את קאטה שיותר אבל ריברו הולך לקו, גם זה בסדר מבחינתו. עד עכשיו אפולה עשתה עבודה טובה בריבון הגנה, אבל אתה עובר לאזורי, אתה לא יכול לחסות בדיוק את השחקן. הייתה תחושה שהפאול על ריברו היה בניסיון זריקה, אבל השופטים אומרים עוד למטה. אז זהו הפאול האחרון ברבע הזה של הלבנים. שום חטיפה לאביבי. תגיד, עשה פה פאול. כן, אבל זה בלתי ספורטיבי, אם אתה שואל אותי לפי ההגדרה, כי הוא מנע להתפרץ. אתה לא יודע אם הוא היה דיוק האחרון, אתה יודע להגדרות הכדורגל. אבל אם אתה שואל את דימה תלומר, הוא אמר לשופט לא נגעתי. אני מופתע, לא עשיתי כלום. עשה גם עשה, במקרה זה היה ממש מולנו, מול עמדת השידור. עוד נדבר. לוטטי על הבייסליין, מוצא את ספנסר וייס לקאץ' אנד סוויש. ספנסר וייס העונה בעונה קצי, אני חושב. באמת. גם מבחינת הביטחון בזריקה, בשפת הגוף, והוא לוקח על עצמו... סורקין לוקח על עצמו שתי זריקות. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. אנחנו מסתכלים על קו הראשים, קו תל אביב עם שלוש החטאות משם, בעצם שתיים. אחת מהן הייתה עכשיו של סורקין, והיא כמעט בורח לגולדן בלט ושאלה צלוטק. מול בולדווין, מקפיא אותו, ומקבל את סורקין בחילוף. קצת איבד ביטחון אחרי חסימה של סורקין. ארלינגטון בסוף שעון עובד לבד, עובד נקי ומדויק. 19 נקודות לארלינגטון. יופי של משחק. ובולדווין מאבד עכשיו, הנה גולדנברג. סורקין עורב שם לחסימה, ספנסר וייס עורב לשלשה. אני לא בטוח שזו הייתה החלטה טובה של גולדנברג. אתה הולך לשלוש על אחד, אתה לא מוציא ישר את הכדור לשלשה, אלא אתה הולך לסל, מושך את סורקין, ואז עושה דיש קטן לשחקן שהם יגיע. מאיתך בעניין הזה, והשלשה כאן הייתה מורידת ההפרש לחד ספרתי, מכבי תל אביב רוצה לעשות מזה 14, נברח ממקסיקו. שלשה שמינית של מכבי תל אביב. מנקו כבר עם 10 נקודות, בשקט בשקט. לארלינגטון יש כמעט כפול, לוקח את האיש שלו פנימה, נדחף על ידי בולדווין, שתי זריקות וארלינגטון, כי אין פאולים לתת לאף אחד מהקבוצות. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. חופשי, גולדסטאר. קולומביה, קולד אאוטסייד, גולד אינסייד.
20 נקודות לארלינגטון. מהקו, אבל זהו לא חגיגה. אזורית היא 1-1-3, היא לא בדיוק מתחלפת ל-2-3, הבא שאתה יודע, אפולה קצת לא מאורגנת מול השטף הזה של מקבי, ואז מקבי מגיעה לזריקות קלות מדי נגד האזורית, כמו עכשיו אצל של ג'ונדי. 15 פרש מקבי תל אביב, דקה וקצת לסיום רבע, מספר 3 בעמק, בולדווין כמעט חוטף, מוצאתי נשאיר אותו על הגב, לא מרים את הזריקה, ארלינגטון עם ההטעיה, עם החדירה, עם העצירה שתי רגליים, כדור נוזל הפעם החוצה, הגיעה האחרונה של אביב. תוצאת הרבע הזה 24-19 למכבי תל אביב, היה לה 24 גם ברבע הראשון, אבל היה לה 33 ברבע השני, וזה פתח פה את הפער. מאיר, פעם ראשונה הערב על הפרקט במכבי תל אביב, הגארד הצעיר והמוכשר, ששוב פעם בעונה הזאת המוזרה שמכבי תל אביב קיבל הרבה דקות במשחקי הראשונים. ראשים מאוד בבאר שבע, אבל מאז, מאחר ולא היה משחקי ליגה, לא שיחק. בן 18, מהנוער, מהקדטים, מקבל דקות, אפילו ביורוליג קיבל קצת. סורקין מחזיר לו עכשיו כדור בסוף שעון, הוא מרים זריקה לשלוש, היא קצרה וקופצת להחוצה. אין מה לעשות, אני גם אתה היית שחקן, אנשים לא יודעים. אתה עולה... וגם אתה יודע שזריקת חימום ראשונה... לא! היא מתקבלת, לא כשמחתים אותה. אוקיי, אבל גם הוא עלה וראית שבפעם הראשונה כבר הוא היסס, כי הוא... מה, אני כבר... אתה עולה במכבי תל אביב, אתה לא תזרוק אחרי 8 שניות לסל. קצת שני, הסוף שעון, אתה יודע... אחרי זה, בדיוק. אוקיי. שמונה שניות בין השעונים, סליחה, 7 שניות, תרצה, אפולה, עוד נקודות. וואי וואי, איזה זריקה איומה של סטנלי, מה זה? בולדווין מהר, יש אבל מספיק מה לעשות משהו מסודר. מאיר יודע שיש עוד 7-8 שניות לשחק, עכשיו רק 6. עכשיו רק 5 למספר 5 על הגב, זהו בולדווין, חצי מרחק. לא מדויק, והרבע הזה מסתיים לו. 24-19 למכבי תל אביב, אופה מצטבר, 15 הפרש. עונה שעברה עשה את המעבר מאוסטרליה לאילת. נכון. ואיכשהו השאיר את הפועל אילת בליגה הרבה בזכותו. למכבי תל אביב להגיע זה כבר סיפור אחר. נכון. סיכומים נעשה איתו, יעשו איתו בסוף העונה. רבע אחרון, בתנועה, נועה פופלינגר גם. כל פיק אנד רול מסתיים בסל במכבי תל אביב, ואומר רוי פרל, אנחנו חייבים להתחיל לשמור. ייצוע נכון בהתקפה ובהגנה בשביל הדקות הללו, ויש משחק, תאמינו, לחץ על ג'ון די ומאייר. ומהר או ומאייר? ומהר על מאייר, אולי. 81 נקודות לספוג בשלושה רבעים זה המון. תשמע, אם היית אומר לרוי פרל שהוא יקלה 66, אחרי שלושה רבעים הוא היה חותם על זה. אבל לקבל למכבי תל אביב 72% מ-2, 23 סלים, זה המון. קילומטר. לא היום. לא היום, כך נסתן לי, סגרו אותו מתחילת במשחק, וזו עבירת תוקף. מאייר ככה קיבל את הטיפול של נוטטי, ונוטטי, מאייר ברור חזק, אבל נוטטי לא פרייר. מאייר היה צריך, אתה יודע, קצת דקות להריץ אותו ברבע השני, כי אתה יודע, אתה מרניס שחקן כזה אחרי כמעט שלושה רבעים, כל השחקנים האחרים חמים והוא לא כל כך בעניינים. צריך לזכור, מכבי צריכה אותו עכשיו, אתה יודע, בגלל העומס שלה שיהיה לה בליגה, לורנזו בראון עם הבעיות בגב שלו, בולדווין אתה רוצה שינוח, גם תמיר בלאט. וייס תקוע, סוף שעון, סורקין, הולך כל הדרך. No way, הנה ליבוביץ' אומר טעיתי. ליבוביץ' מתנצל, תראו את הפרצוף הזה של קאסיוס סטנלי, וליבוביץ' אומר, מיי בד. איזו חסימה. וואו. זה מה שנקרא צ'ייס דאון בלוק. הוא רודף אחריו. פה. איך מכאן? זה לי מהבית.
קסיו סטנלי זה לא איזה ענק, אנחנו מדברים על 1.95 מטר, סורקין גבוה ממנו בראש בערך, אבל לנטר הוא יודע, סטנלי. מנקו לזרוק יודע, אבל לא הפעם מהפינה, כי אביבי היה קרוב, הנה מהר. שניים עליו, שחרר לסורקין. מרים את זה, מטר מחוץ לקשת. שמאלה מדי, ריבאונד אביבי. וואו, ג'וש ניבו על הפרקט, מחזיק בגב התחתון, אבל הוא על הרגליים. עושה רושם שהוא בסדר, הייתה לו איזושהי התקפלות מוזרה על הפרקט, שקצת הגילה את אנשי מכבי, אבל בחור חזק, הוא בחור חזק, הוא בחור חזק. אז הרבע הראשון לא הוסיף נקודות, הוסיף את שתיים מלבד של ג'וש ניבו, יש לו 11 נקודות, ולוטטי אין הרבה בכלל, אבל עכשיו יש שתיים טובות. שתיים טובות ולוטטי, שלוש בסך הכל על שלושה אסיסטים, ב-14 דקות וחצי. ביבי מצוין עם הרפלקשנים בהגנה. זה הטאנק של המשחק! איזה פעם! זה הטאנק של המשחק! משאיר לו את הדיש, ספנסר וייס, וקסיו סטנלי מרעיד את הסל ותולט הרשת. גם הקהל של הפולה קצת מתעורר. זה רק 11, 8 דקות לסיום, בי ברטולומיאו, אין אנד אאוט. ריבאונד, ספנסר וייס. אביבי. תגיד, אם הרשת ככה חוסמת את הטבעת, מה זה אומר? לא, קודם כל צריך להוריד אותה. קודם כל צריך להוריד אותה. אני לא מבין למה אף אחד לא הוריד אותה, למה שופטים לא שמים לב. וליבו עם החטיפה, אביבי עם ההפרעה, ואביבי נפגע, וליבו עכשיו יטביע. וואו, ואביבי מתח משהו. כן. באזור הכתף, לקראת החלק העליון של היד, של הזרוע. עשה שם תנועה לא מספיק טובה. או... מתח, מתח. בוא נראה את זה, שולח את יד ימין. מתח, כן, לא, לא היה שם מגע מי יודע מה. תן לו לבדוק מה מצבו של אביבי, בינתיים מצבו של לוטטי בסדר, סופג עבירה. כולה כל פעם שיש לשים לב הזדמנות במחצית הזאת להוריד אחד ספרתי, היא מפספסת, מכבי חוטפת את הכדור, שתיים קלות. ועדיין מוקדם להכריז פה על מנצחת, אתה יודע, יש המון זמן על השעון. וזה הפרש לגמרי סביר, בטח אם תהיה כמו שלשה של לוטטי, אבל בסדר. סימן גדולה של מייר. נתחיל ככה איזשהו קרב בין השניים, זה יפה לראות. בלאט יוצא, אף אחד לא יוצא אליו. תאמיר בלאט, מעניש. שלשה שלישית שלו ב-50%, 11 נקודות, 8 אסיסטים. לוטטי, וייס. סמית יפה מאוד לנקה את הכדור הזה. הנה הרלינגטון, גם הוא רוצה שלשה. להרלינגטון, נכון, יותר טוב. מה זה יותר טוב? יותר טוב זה 23 נקודות, שלשה רביעית. אוי, איזה מסירה. סורקין מאבד את הראש ואת הכדור. יש לנו עדכון לגבי מצבו של אביבי, אבל עוד לפני כן אנחנו חייבים לכם את ההיילייט של המשחק. קודם כל אביבי פה עם הדיפלקשן, עם החטיפה, שים לב, ספנסר וייס רואה אותו. בום! אוף! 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 ככה נועצים, ככה נועצים. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. סמסונג גו-לד, איכות תמונה ללא תחרות של מותג הטלוויזיות מספר אחת בעולם כבר 17 שנה ברציפות. יש! פעם ישראל עוברת. לאלקטרה אינברטל. אינברטל! מהפכת המחירים של עלם. עשרות מוצרים במחירים הזולים בישראל, בהתחייבות. עלם! הטוטו, למען הספורט בישראל.
אולי יש לכם ביטוח בריאות בהראל? יש לנו. אבל אין לכם קופת גמל לילד בהראל? קיה ספורטאז' דגמי 2024. עכשיו באולמות התצוגה. חולון, אוסטנד, מחר, 9, BCL, פליי אין, 5 ספורט, שידור ישיר. לא לפספס. לא לפספס. לא אתם ולא הפועל חולון. ולא אנחנו. 6.37 לסיום, 13 הפרש, כדור לבן. קהל של החולה דוחף אותה, רוצה שהשחקנים פה ילחיצו את הכפולים. זה יקרה עם כמה עצירות וכמה נקודות, צריך להתחיל עכשיו. אנחנו רוצים להתעדכן במצבו של אביבי, אחרי עלי הפזה של סטנלי שלא יוצא ממנו כלום, נועה. אז נועם אביבי אומר לנו, הרגשתי תזוזה קלה בכתף, עשיתי תנועה לא טובה כרגע, ממש מקבל את הטיפול מדוקטור אוליאל, הרופא של הפולה אומר לרוי פרל, נועם, אני יכול לחזור לשחק. אוקיי, אלה חדשות טובות לכולם. אף אחד לא רוצה לראות שחקן נפצע. לא חשוב מה הסיטואציה. סמית כמעט חוטב לקליבלנד. עכשיו יש לו 5 שניות לברוק, עכשיו רק 4. 2 לקליבלנד. זריקה קשה שנוזלת פנימה. נאיביות בהגנה הלבנה. קופץ כבר הפרש ב-15. ארלינגטון מחתיך חצי מרחק. עשה את הדבר נכון, אבל היה יכול ללכת גם עד הטבעת ואפילו גם להוציא שם פאול. במקום ללכת לפיידווי הזה. עוד טבעת פנוי לבלאט, פעם הולך חוצה, מייר, לא מגיע לכדור, ובאולם הזה אתה לא מזנק לכדור. אסור ללכת להציל פה, כי שילך פה הכדור, שילך המשחק. אתה לא קופץ פה לכדור עבור. הקירות פה זה מטר מהקווים. האולם הזה, אתה יודע, אפשר לדבר הרבה על האווירה נחמדה והכל, אבל בעייתי, נהיה עדינים עם הבניו הזה פה. שבע שניות לסיום ההתקפה הזו, ארלינגטון מבין שהוא חייב לאלתר. סייד סטפ לשלוש וחזק מדי. וקליבלנד עכשיו לאחד על אחד מול אותו ארלינגטון. יורו סטפ, עבירת מגן. בדרך לזריקות, בדרך לזריקות. השחקן המצטיין של המשחק. היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מהפכת המחירים של MG ממשיכה גם ב-2024. חפשו MG עכשיו. הפועל או מכבי, אל תצא קרח מכאן ומכאן. על פסים של פוקפים, למניעה ולטיפול בשיער דמי. MG משלמת כבר הכי מהר בישראל. כבר 10 שנים ברציפות. פטישון? לך להנטר. הנטר, אל תהיה ילד. לא ממש היה נוכח במחצית הראשונה, הבחור הזה, אבל קליבלנד עומד כבר על 13 נקודות. הם בסוג המשחק שמתפתח כאן, אתה יודע, של ריצות, של קבוצות שלא כל כך מפריעות אחת לשנייה בהגנה. אז לקליבלנד קל. שחקן 50 במכבי תל אביב, כבר בספרות כפולות, שדרך אגב לאף אחד אין יותר מ-13. סטנלי יש 7, יש לו עכשיו 9. סטנלי הוא שחקן, דיברנו על זה. מספר 54, בחירה 54 בדראפט 2020 על ידי אינדיאנה פייסרס, שיחק שם קצת. קצת בדיטרויט פיסטונס. והרבה בעפולה, קצת פחות היום מבחינת תפוקה. מאייר! איזה שחקן יפה למאייר. מכבי תל אביב פה מייצרת 10 שלשות מ-25 ניסיונות, ועפולה יש 10 שלשות מ-25 ניסיונות. 40% לכאן ולכאן. פייס, בן לי, לא משתלט על הכדור, וקליבלנד עכשיו עם מאייר, 2-1. אפשר היה לנהל את ה-2-1 הזה קצת יותר טוב, אבל הכדור נשאר כחול. פחות 4 דקות לסיום, וואפ, עוצר שלשה, וואפ בחוץ. יתרון סילי מכבי תל אביב עומד על 18. סטנלי.
שתי זריקות. יופי של מסירה של גלאט למאייר, מסירת אסיס תשיעי. שלושה נהדרת. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. 10 שנים ברציפות שטלוויזיית ה-OLED של LG מספר אחת בעולם. LG, life's good. חום מגן, הבחירה של בעלי המקצוע. חום מגן. יש! פעם ישראל עוברת. לאלקטרה אינברטל. אינברטל! ביטוח רכב, זה הכי בקטנה. פשוט תשבו לוובי, בשתי דקות תקבלו עד 10 הצעות לביטוח הרכב. וובי. מגיע, מגיע לסכום דו-ספרתי של נקודות קאסיוס סטנלי. 10 נקודות. גול במחצית השנייה, וזה שחקן ש... יודע ויכול לייצר יותר, אבל מעבר לנקודות, גם למנהיגות וקבלת החלטות, היום פחות את הדברים הללו. דימרטול אומר, ל3, לא טוב, ריברו, לא טוב פעם ראשונה, לא טוב פעם שנייה. והנה ג'יי כהן, אתה יודע, סירק מתחילת המשחק כמה דקות ויצא, וחוזר לכמה דקות אחרונות, באמצע כלום. כן, ג'יי כהן לא היה טוב בהגנה, ו... אתה שמע, עדיף עכשיו גם ביורוליק לפתוח מסור, כי כבר זה... אביבי לא יכול קודם לנטר, ואז להרים לזריקה מהמותניים. תראה, ביום חמישי אלה מכבי תל אביב הרבה יותר קשה, אולימפיאקוס מנצחת היום את רודוס, 71-52 עם דאבל מדהים של מילוטינוב, 18-15. אגב, זה מוסר לנו דני דניאלי. מה, כשאתה משחק מול פל ומול מילוטינו, זה יהיה סרט אחר לגמרי. אבל אם לא הזכרת את היוונים, אז כמו למכבי תל אביב, גם ליוונים מפיראוס יש דרבי בליגה. שבוע הבא? בשבוע הבא, מול פנאתינייקוס. אז שתי הקבוצות הללו שתפגשנה ביום חמישי בפיראוס, כל אחת מהן תפגוש... את היריבה העירונית המושבעת, אי שם, בשישה באוקטובר, אולימפיאקוס ניצחה את הדרבי ביורולי. מאז אבל, מגמה התהפכה, פנאתינייקוס, קבוצה מלאיבה, קבוצה שחיה יפה מאוד הקהל, ואולימפיאקוס מבחינתה, משחק ביום חמישי ומאסט אחרי הפסד כפול בספרד. במדינת ישראל בלילה אחרי שציינת, שהיא עברה, ועדיין עוברת. רבי תל אביב בדרך ל-100 נקודות, בדרך לניצחון. ליגה נוסף. כולה מחפש נצפונות מול יריבות אחרות במקומות אחרים, והמקומות האחרים יהיו הרבה, כי יש להם 3 משחקי חוץ רצופים עכשיו, שווייס רוצה עוד 3, ושם אותם. וייס מגיע למספרים שלו, חצה וייס, 12 ממוצע למשחק, יש לו כבר 11. כולה תשחק 3 משחקים בחוץ, מול גליל עליון, מול בני הרצליה ומול הפועל חיפה, אתה יודע, קבוצות מהלבל שלה, מבחינת המיקומים בטבלה גם בהרמה. יהיה מעניין איפה תהיה אפולה אחרי 3 המשחקים הללו, מחוץ לחממה הזאת פה, בעמק. 2 דקות בצד לסיום ההתמודדות. זהות המנצחת מתבהרת מרגע לרגע, שלא לומר נעולה בסיבובה. לא זורק הרבה משם. שלטון, ארלינגטון. אתה מתקן לעצמו את המספרים, אתה יודע. גם בזריקות ממרחק, עכשיו הוא חוטף את ג'יי כהן או את דיברטו לומאו, ואביב שצריך לסיים את זה בקלות. זה ההפרש. יש כמה ממאמרי הווינר שעכשיו בלחץ. מייר בחוץ, ליברטולומאו בתוך כל היער, לג'יי כהן לזריקה, גם זה לחוץ. ג'יי כהן 2 נקודות בלבד, שתיהן הגיעו מקו הראשי בתחילת המשחק.
כאן יש צעדים. אנחנו תכף מנסים לדקה אחרונה. סך הכל גיל, אתה יודע, שתי הקבוצות חיות בשלום עם מה שקורה פה ומכבי תל אביב מבחינתה באה לעבור את המשחק הזה בשלום, שיחקה צורה טובה בהתקפה, אפולה גם, אתה יודע, מבחינתה סוג של הפסד בכבוד. איזה קפיץ זה, אנטוניוס קליבלן, קפיץ. לא הבנתי עכשיו את הטיימאוט של רועי פרל, כי את הטיימאוט הזה היה צריך לקחת אותו 6 ו-7 דקות לסוף. אלא אם כן, כמו שאמר פעם השדר בפריים ספורט, שמכבי תל אביב פיגרה ב-20, we need 7 three pointers, אתה יודע, 3 דקות לסיום. אז יש פה 14 הפרש. ברוכים הבאים לשואו הענק של הכדורסל הישראלי. בשבת, ערוץ הספורט מזמין אתכם לדרבי הגדול של תל אביב. שואו טיים! שני מועדוני הבאר, ראש בראש, במפגש שלא תוכלו לשכוח. אווירה חמה תעשה לנו טוב. הפועל תל אביב מול מכבי תל אביב, שבת ב7, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. כן, עודד קדש בא וחילק פה היום דקות, רק שני שחקנים מכבי דב שיחקו מעל 20, רפי מנקו ותמיר בלט, בולדווין עם 18 דקות. מכבי תל אביב יוצאת עכשיו לסדרת משחקים לא פשוטה ביורוליג, קודם כל שתי משחקים היווניות, אחרי זה שבוע בספרד ובסוף משחק עם הנדולו שהשד יודע איפה הוא יהיה. רגע, מה זה אומר שבוע בספרד? יותר בסקוניה או יותר ריאל? ריאל מדריד ולצאת לבסקים, למרות שריאל קצת פצועה, טאברס פצוע ויול, אבל אצל ריאל מדריד אנחנו יודעים שאפילו החמישייה השנייה יכולה לזכות ביורוליג. כן, גם אתה יודע, המקום שלהם מובטח. מובטח פחות או יותר, בלי לעשות יותר מדי בעיות, המקום הראשון שלהם מובטח. יהיה 100? לא יהיה 100. יצטרכו לשחוק פה, כי יש 6 שניות להתקפה, אם אתה לא מאו בחוץ. עם אלה עושים. כולה רוצה לעשות צהל, לא כבר תעשה את זה. תוצאת סיום, 97, מכבי תל אביב 83 בלבד להפועל אפולה, לעיני אולם מלא פה בעמק. הקבוצה תל אביב היא תוסעת שלה עם הפנים למשימות שלה גם באירופה וגם לקראת הדרבי בשבת. פועל אפולה יוצאת לשלושה משחקי חוץ. ועדיין, למרות ההפסד הזה ב-14 הפרש, יכולה לשאוב כמה וכמה דברים טובים. כן, אפולה התייצבה. סוף סוף רועי פרל מקבל מנה סבירה מהזרים שלו, בעיקר מארלינגטון, גם משחק הגנה טוב של סמית.